שלום לכם לאצטדיון נוף הגליל. ירון הוכנבוים חוזר לקדנציה שביעית בקריירה שלו לנוף הגליל. מחליף את המאמן שלומי דורה על הקווים. נוף הגליל חוזרת לביתה לאחר הפסד חוץ. ואילו השחקנים של אמיר נוסבאום, הפועל ראשון לציון, מגיעים לאחר ניצחון ביתי כשהם עם 8 נקודות, והיום ראשון לציון. תעשה חיים קשים לחניכיו של הוכנבוים. הליגה הלאומית, המחזור השלישי. השישי עכשיו יוצא לדרך. איפה איתך? שוב אלמגור, בורח שם לבר איבגי. מחפש את הכדור ומשתלט עליו. אלמגור, כדור מצוין, במבה מגיע, אבל טומלין שם. וואי וואי וואי, אלמגור. מוטי מלכה, החומה הכתומה, מוכנה. ומוטי מלכה, מרוכז, מפוקס, מול דהן. מוטי מלכה! אומר לחומה, תקפצו, בבקשה, ואביך הידעם בשער. צעדון. מספיק שטח להתקדם. עכשיו הכדור שלו עולה קדימה. הנה הביתה! יופי של שער, נפלא! צעדון, למעלה, אסן, פול בלום, מבלבל את כולם, עם השער היפה הזה, מהאוויר. אחת, שתיים, לרשת. צעדון עולה קדימה, חשבנו שיתקדם, אז חשבנו, הכדור שלו מתקדם לרגל הכי נפונה. אלמגור, אילי תמם, הולך שמאלה, מתחיל מחדש, מור אדרי, מסתכל, מכוון, אדרי, והנה עכשיו, כן! במבה, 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 מוחמד, במבה! יופי של ביצוע כשכולם מסתכלים, הרגל של במבה דוחקת. ועושה אחת אחת, והכל מתחיל עם כדור אחד טוב, אחד טוב של המגן השמאלי, מור אדרי, מור המור, במבה שם, עושה אחת אחת, מורי רוצה את הכדור, עכשיו הכדור עולה גבוה, לא טוב. הנה עכשיו, הנה הביטה, כן זה נכנס משום מקום! השמחה מכאן, עד ג'ורדן סויבל! ג'ורדן! אמר, בוא נבד, מה יכול לצאת מזה? הכדור פוגע ברגל הכתומה. נכניע את אביך עידן, ושוב נחזיר את הסמחה לנוף הגליל. כל הנקודות בבחורה של ירון הוכנבוים, יחד עם איריס גוטמן, נשארות כאן בנוף הגליל, שמרצחת 2-1 את הפועל ראשון לציון.